על מה מוצאים אותו, זה בדיוק על העבירות האלה, על המהלכים האלה. אחרון נתקע שם, שלושה על אחד, תימור, סירבידיס ובריימו, וסירבידיס מניח שטיינקר. הוא מחליק לו מהידיים. לא. מקפיץ את זה קדימה לסירבידיס וסירבידיס עם אתה! שכרגע הוא השחקן המצטיין של ירושלים, שתי חטיפות, שתי מתפרצות שמסיימות מהידיים של סירבידיס. בפסק זמן של אביצ'ר. שוויון ברבע השלישי. זלמנסון. סירבידיס בורח מאחורי ההגנה, אף אחד לא שם אליו לב לב. שש נקודות רצופות שלו. לא שלושה. ולא שתי שלושה. שלוש נקודות ב-20 דקות על הפרקט ללאב, שלוש מארבע מחוץ לקשת. סירבידיס, המוציא לפועל היחיד של הפועל ירושלים. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל